מי שניזון מכלי התקשורת יודע שדרמה אמיתית מתחוללת בימים אלה, והיא עלולה להיות מסוכנת מאוד וקטלנית. רודן מרושע מאיים על מדינה קטנה ממנו בשימוש בנשק גרעיני. כל הפוליטיקאים הישראלים עסוקים בזה. ראש הממשלה בנט נוסע באמצע שבת בגלל זה. שר החוץ יאיר לפיד נוסע לגבולות המדינה להביע את דאגתו, והשרים כולם ממהרים להביע את עמדתם בנושא. איזה נושא? טוב ששאלתם. ובכן, מתברר שהרודן שמעסיק את מנהיגי ישראל הוא פוטין, והאיום הגרעיני שלו על המדינה הקטנה אוקראינה. וזה יפה מצידנו, אני לא אומרת שלא, אבל בואו. בימים אלה ממש, באותם ימים שראשינו, שרינו ויועצינו מתרוצצים בין פוטין לזלנסקי, הסכם הגרעין עם איראן התבשל לגמרי והוא על סף חתימה. הרודן ראיסי מאיים עלינו בהשמדת המדינה בנשק גרעיני. מדינות המערב מתכנסות בווינה ובארצות הברית מבקשים כבר לחתום על ההסכם. ואצלנו? לא מעניין. אף שר לא מתרוצץ בקרב סנטורים בארצות הברית, אף נאום של ראש הממשלה, אין איומים שנשלחים, אין קמפיין ציבורי, אין קמפיין פוליטי. כלי התקשורת שכחו שזה הדבר שמאיים עלינו, על מדינת ישראל באמת. אגב, פעם הם ידעו לתת עצות. אילו הדאגה מהמהלך האיראני הייתה מדריכה את ראש הממשלה באמת, הוא היה מתנהל אחרת לגמרי. הוא היה מנהל את זה בתאום עם הבית הלבן, ואפשר לנהל את זה בתאום עם הבית הלבן. הוא היה דואג לזה שהדיאלוג יישאר עם כל, מה שאמריקאים קוראים בייפרטיזן, עם כל המפלגות האמריקאיות, לא רק עם הרפובליקנים. יש נשיא אמריקאי שעומד לכהן פה עוד כמעט שנתיים. יש לנו סיטואציה שהם הם אלה שינהלו את המסע ומתן מול אמריקאי. זה חוסר אחריות וזה גורם נזק בשביל נאום בחירות אחד ליחסים האסטרטגיים עם ארצות הברית. חוסר אחריות. ובכן, חברים וצופים יקרים, לפחות מי שצופה בעכשיו 14 כדאי שידע. האמפתיה, הדאגה לאזרחי אוקראינה היא במקומה. ההתעלמות מהעובדה שעוד מעט אנחנו, תחת איום קיומי אמיתי, היא הזויה. ובעיקר מפני שהאיום הזה הוא לא איום רק עלינו, אלא על העולם כולו. אנחנו עם פרסומת קצרה, ומיד ניר ברקת יהיה איתנו מארצות הברית.